עמדת מערכת החינוך היא שמקומם של הילדים בגיל לימוד חובה היא במסגרת של מוסדות החינוך. זה נכון שילד צריך מסגרת, אבל לא זאת. אנחנו גרים בגבעת שלבת יא של יצהר בשומרון. יש לנו ברוך השם 5 ילדים. אלישע הבן הבכור, בן 13. אברהם יאיר, בן 10. מרים, בת 7. שלמה ברוך, בן 4. חנה, בת 8 חודשים, תינוקת חיי חנה. יש לנו משק ביתי, מגדלים ירקות, מפירות, תרנגולות לביצים ועיזים לחלב. את העודפים אנחנו מוכרים למשפחות ביישוב. אנחנו בחינוך ביתי כבר 5 שנים, אבל זה לא התחלנו ככה. אלישע הבכור, הוא התחיל בגן רגיל. היינו מאוד מרוצים, אפילו עברנו לכאן בשביל המוסדות חינוך הטובים של יצהר. איפשהו באמצע הגן הרגשנו קצת חריקות. כאילו, הוא היה חוזר מאוד מתוח. בגן אמרו שהוא מקסים וילד טוב ורגוע ושלב ושקט, והוא היה חוזר מאוד מתוח. הוא היה מספר, הוא צפה וילדים אחרים מתקוטטים. הוא היה חוזר עם כל הרגשות שהוא ספג מהתצפיות שלו. אני לא יודעת לתאר אחרת מה זה יכול להיות. הוא עמד וראה ילדים רבים, והוא הגיע הביתה, ואת כל מה שהוא ראה הוא התאמן על אח שלו. אמרנו לה, מה קורה בה? חשבנו שהם מרביצים לו, אם הוא מרביץ הלאה. שאלנו, לא, אף אחד לא מציק לו, לא כלום. אבל יש חברות אחרות של ילדים שרבים ביניהם. טוב, בסדר שנה, בסדר שנתיים, באיזה שלב כבר אמרנו, די, כאילו, אם הילד חוזר כל הזמן מתוח ועצבני, אז זה לא טוב לו. אמרנו, טוב, אולי ילמד פחות. אבל פחות אי אפשר, זה או הכל או כלום. אז על כורחנו נקלענו לפינה הזאת של להגיד, או הכל או כלום. אמרנו, טוב, הכל כבר ראינו, ננסה כלום. לא היינו מומחים בחינוך, לא היינו איזה משנה בחינוך ילדים או משהו כזה, אבל אחר כך, ברוך השם, התגלגל לידינו דיסק, חבר הביא, דיסק של הרב יחיאל יעקובסון, מומחה לחינוך בציבור החרדי. ושמענו הרבה מהשיעורים שלו, וראינו שבשיטתו, מה שהוא אומר, שבתי הספר הם בדיעבד, ועיקר החינוך מוטל על ההורים, ויש הרבה חולשות במסגרות של בתי הספר. כיוון שהוא היה בבית, פתאום גילינו כמה זה טוב. זאת אומרת, גילינו את הלכתחילה שבזה. פתאום גילינו שכל המערכת, כל איך שבנויה מערכת החינוך, היא ממש לא חינוכית. אבא ואמא, ההתמחות הטבעית שלהם היא להיות אבא ואמא. אבל ההוראה היא מקצוע. ואיך ללמד, מה ללמד, איך להתמודד. יש פה מה שנקרא התמחות. יש פה התמחות מקצועית. לומדים התמחות מקצועית להוראת לימודי קודש, לימודי מקצועות לגיל הרך. בסופו של דבר יש פה הרבה דברים שפה זה מתחלק בין כמה וכמה מורים, מנהלים, איש צוות, יועץ חינוכי, מורה לזה, מורה למקצוע, כל אחד, פה זה צריך להיות בן אדם אחד, אבא או אמא צריכים לתת את הכל, ולא תמיד יש את הכישרון לתת את הכל.
חינוך ביתי זה קשת רחבה של סגנונות. אנשים בוחרים לעצמם מה הם רוצים להשכיל את הילדים, מה לא. אנחנו לומדים מקצועות קודש, לומדים הלכה, לומדים מוסר. חלק לומדים עם אבא, חלק עם עצמם, וחלק יש להם חברותות עם בחורים, עם אברכים. כל ילד הבחירה זה גם לפי הגיל שלו וגם לפי קצת מה שמתאים לו. יהודים קמץ? כל הנשמה תהיה עלייה, הללויה. כל הדברים זה אתה תחלק את הבננה הזאת לשלושתכם. לכמה ילדים אנחנו רוצים? 3. אז כמה כל אחד יקבל? זה נקרא שליש. משכחין בנסרים דברי רבי יהודה, נסר זה קרש של עץ. רבי מאיר אוסר, נתן לנסר שלוחה ב4 שפכים כשרו ולשו אישה כנפו. המחלוקת היא מסרים. שים לב, זה הגיבור שהיה המקורי, וגזמו אותו כאן. זה שגזמו אותו גרם לו להתפצל. נגיד ככה לשיר לו? כן, בדיוק. חוץ מהלימודים גם עוזרים כל מה שצריך בבית, כמו כל ילד נורמלי. וגם יש להם אחריות במשק. בעצם הם יכולים להחזיק טיפול שוטף של בית. בדרך כלל אני קם בבוקר, אני מתפלל ומוציא מראה, לומד לימוד של התחלת היום, אחרי זה הולך לעבוד בחוץ, בתרנגולים, במשק, ואז מגיע הצהריים, בשעות החמות, אז אני לומד עם אבא שלי ולבד חוזרת לחזרות. מוציא אחרי הצהריים שוב פעם מראה, ולפעמים הולך לשווק את התוצרת. ככה זה בערך כל יום. דוד המלך הביא עצים, שם את הפרים. אני לומדת תנ"ך ונביא ותורה. שוטפת כלים ומשחקת, וגם מכינה לי תערוכות. וקצת משתעממת. יש לזה מחיר שגם החינוך ביתי המצוין לא יכול לתת, זה את ההתמודדות החברתית. שהיא, גם אם הוא לא יצטרך להתמודד איתה בגיל הרך, הוא יגיע אליה באיזשהו שלב. הוא צריך להתמודד על מקומו, על דעתו, עם התנהגויות שונות, בכלל שיח ושיגים אחרים. ואז פתאום החשפות הפתאומית הזאת בגיל מאוחר לפעמים מייצרת איזשהו סוג של משהו שפער. מערכת קשה לה להשקיע ברגשות, בהתחברות, היא יותר יכולה לעבוד על דברים טכניים. תמיד ככל שיש ריבוי, אז אתה יורד מהאיכות ועובר לכמות. ואז מלא הישגיות ותחרותיות. מבחינה חברתית זה יוצר בעיה בגלל שכל הילדים הם בעצם יושבים על משבצת אחת. כולם כדי שהם יהיו שווים משהו, אז הם צריכים להיות שונים מהחברים שלהם במשהו מסוים, כדי שהילד ירגיש את עצמו. זה מאוד ישנים אחרים מהם. הרי הם כולם צריכים להגיע לאותה הישגיות, ללמוד אותה מקצועות. אז במה הוא ישנה? אז אחד נהיה ליצן של הכיתה, השני נהיה שקדן, השלישי נהיה הרחפן. לא משנה, אבל כל אחד הוא בעצם לא הוא בעצמו, אלא בגלל שאחרים כאלה, אז הוא בונה לעצמו איזושהי תדמית, שהיא תדמית חברתית, והיא נוצרה בגלל הקבוצה. ואז בעצם ילד יכול להתנהג כל החיים שלו, בכלל לא לפי התכונות הטבעיות שלו. מאשר אם אדם הוא חי בסביבה ביתית,
אז ילד, הוא לא צריך לדרוך על אחרים בשביל להיות משהו, או להיות שונה באופן לא אמיתי, כי באופן טבעי, ילד שהוא בן 7, הוא לא בן 5. הוא לא מצפים ממנו גם לציפיות של ילד בן 5, אז הוא, בגלל שרק הוא יכול להתנהג באופן שמצפים מילד בן 7. העיקר החינוך זה שהילד בסופו של דבר הוא יעמוד ברשות עצמו. אני רוצה לתת לו את הפוש שכשהוא יהיה לבד, שאני לא אהיה בתמונה, הוא יעשה. ולא רואים הרבה הפתעות. הרב יעקובסון אומר למגינת ליבנו, שהרבה פעמים ילדים שלומדים הרבה, מתפללים הרבה אפילו, אחר כך כשהם גדלים עוזבים הכל. ואני חששתי שהולך לקרות דבר כזה. ככל שכופים יותר את הילד, אחר כך הוא כבר מואס בזה. תלמודי תורה שמאוד מאוד מתאמצים, המנהלים אחרי הבאים יכולים לצמצם את הנזקים. אבל אין תחליף לאווירה ביתית. ואני רואה שהילדים פותחים לבד ספרים, לומדים תורה, פותחים משניות, חומש, עושים, יש להם חזרות של עצמם, שונים גם אם אני לא אהיה בבית יומיים, הם גם יעשו את זה. זה בשבילי שווה הכל. היה להם בכלל זמן, היה להם ראש בכל פצע, עם קרניים חידות, כל ראש, היו מאוד ביישנים, היה ממש קשה לתפוס אותם. אני לא חושבת שלילד, אפשר להגדיר שלילד יכול להיות חסך השכלתי, כיוון שאם הוא קנה הרגלי למידה ואחריות ושקדנות ועקביות, לא תהיה לו שום בעיה ללמוד כל דבר שהוא ירצה, בגלל שהוא ייקח את החומר, או ילך לאיזה קורס. יש לי בגרויות בצ'יק צ'ק, ובעצם זה פותח לו את השערים לכל דבר. במקום שאני חי ביהודה ושומרון זה אפשרי. בעיר הגדולה זה יותר קשה. כל משפחה צריכה לעשות את החשבון שלה, זה דורש איזה שינוי של החיים, שינוי מסוים. אני אגיד להרבה מאוד משפחות, זה מצב אידיאלי שיכול לעשות להם את החיים הרבה יותר טוב. זה צריך להיות בנוי אולי בדור הבא, אבל בינתיים כל הורה יכול להתקדם המון עם הילדים שלו, זאת אומרת לפחות שהילד שלו יגדל באווירה ביתית אחרי שעות הלימודים. שההורים יהיו כמה שיותר עם הילדים, כמה שיותר, לא שיתנו להם ויקנו להם ויקחו אותם, אלא שפשוט יהיו איתם. חיבוק של אמא, ליטוף של אבא, סתם שישחקו איתם בלגו על הרצפה, שירכיבו אותו על הגב ויעשה איתו סוס בכל החדר. משחקים פשוטים, פרימיטיביים של הורים וילדים. זה כיף לילדים, זה טוב להם, זה הדבר היחיד שהם צריכים. הרבה אבא ואמא.